אנחנו אחרי 175 ימי מילואים. הלחימה בעזה היא מאוד קשה, מאוד צפופה אורבנית. מחבלים צצים מהפירים, מהגגות, RPG, צלפים. אני נגביסט חוד של המחלקה. עד היום הייתי בלי כוונת, עד שהגיעו אליי החבר'ה פה והביאו לי את המתאם תומר. היכולת הזאת שיש לי את הכוונת שנותנת לי את העוד שנייה שתיים לפניהם, זה משהו שמשנה את כללי המשחק באמת. יום שבת בבוקר מתחיל מטח של הטילים, ויש לנו פה אזעקות. העמדה של תומר היא מוגבהת 3 מטר מהאדמה. תומר יורה 675 כדור על קנה אחד. במשך 40 דקות נלחם לבד עם המחבלים. ואני אומר להם, תגידו, איך אתם יודעים שזה יום תומר? הרי צריך להיות 4 נגבים. הם אומרים לי, 3 תקולים רק של תומר תקין. לתומר לא העזו לגעת בנגב. אנחנו רואים את המהלך הקרב של תומר, היא תוך כדי הקרב אומרת, בוא'נה, הוא הציל את המוצב. והחבר הזה אומר לה, אתה יודע, זה אבא שלו. קיבלנו פנייה דחופה מחיילים בשטח שיש להם נגבים, ויש להם בעיה שאין להם מתאם לכוונת השלכה לנגב. הסתכלנו על הנגב מכל הכיוונים, חשבנו על כל מיני פתרונות, קיצרנו את הפתרון הזה. כדי להביא את המוצר ברמת דיוק של 100%, השתמשנו במכונות CNC איכותיות. הכל עובר ביקורת איכות מאוד קפדנית. רק אחרי שעברנו את הביקורת איכות והכל עובד כמו שצריך, אנחנו מוציאים את זה החוצה לחיילים. זה המתאם שהחלטנו לקרוא לו על שמו של תומר. סיפור של תומר כך יהיה שלוב איתו וייתן גם רוח גבית של הגבורה שלו לאלפי נגביסטים שיש בצה"ל היום, במילואים, ביחידות השונות.